מה שכבודו אמר על אברהם, הצפות הרי שואלים, שכתוב, כל ברכה שאין בה שם המלכות, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, אינה ברכה. אז איך אנחנו אומרים בתפילה, ברוך אתה השם אלוקי אברהם אלוקי יצחק, לא אומרים אלוקי מלך העולם, לא מזכירים אלוקי מלך העולם. אומרים הצפות, כשמזכירים אלוקי אברהם, וכיוון שאברהם פרסם את להותו, יתברך שמו ויתעלה בעולם כולו, ויקרא שם בשם השם, אז שאומרים אלוקי אברהם, זה עצמו שאומרים מלך העולם. זה המלכות. זה ניתן לכל לכת וחס מישראל. כשמתחילה השנה, אזי מבקש הקדוש ברוך הוא, מכל לכת וחס מישראל, שתמלכוני עליכם, זה הלושן בצורה. אימור לפני מלכיות, ומלכון זיכרונות, ובנה בשופרס. מפורש, מפורש, פירוש הברייסה, כפי שהוא בצורה, שהקרטיל המכריזה, שהקודש ברוך הוא מבקש שתמלכוני עליכם, ומפורש גם כן, בנה דווקא בשפר של בהמה. זאת אומרת, סלישי או היהודי, אם יחיד שתי לדגות בצרה וכולי, הוא מייסי פושט שכושר בבהמה, ובהמה לא נפש הבאמה של ישראל, אלא בהמה מן הועלה. וכך של ישראלי, שהוא לקח בהמה מן הועלה, ומן הבהמה עצמה לקח רק הקרן. על פי דין הקרן אין מקבל תומר בפני עצמו, כאילו שאין הנה של אכילו שתי ולא הנה של לבוש. אוהל הבהמה הוא מקבל תומר מפני שיש ממנו לבושים. אכילס הבהמה, בשר הבהמה, אז זה אכילו שתי, חתומה חמורה, אבל גם כן חתומה. כשלך עם הקרן, והקרן דווקא בפני עצמו, אז זה הנה שמדגיש עוד יותר. מרס התורה, מרס האיש הישראלי, כשהוא מאבד את הקרן של בהמה ממש, שלא למה זה הגשמי, ואיפה שתשתי הבימה שהוא קונה, לבטר הגזל, אבל במקום הזה, מן מחרי, כי אם שזה הבימה של מחרי, אזי הקרן נעשה קרן השפר, שבו זה תמלכוני לקודש ברוך הוא, ובמה בשפר.